אני קודם כל רוצה לברך אותך. תעזור לו בבקשה. שכינסת אותנו לכאן, כי הכתובת, כמו שנאמר על ידך, היא באמת על הקיר. מדברים על קריאות גזעניות, אני לא מדבר על הקריאות שמעון מזרחי תתאבד, כי זה מכוון אליי אישי, ושהנכדים שלי באים איתי למגרש, אני לא צריך לתאר לך איך אני צריך להרגיש. אבל קריאות שכותב המשקיף במשחק, שיש קריאות שתהיה שואה למכבי, מכבי אושוויץ, בדברים כאלה, אני חושב שאין לזה בכלל מקום. אבל כשמגיעים לדרבי ומדליקים 40 עד 70 אבוקות, שחלק מהם דולף למטה, והרשת מתחילה לבעור, זה לא ייתכן בכלל. וזה בתוך המגרש, כשיש 250 שוטרים ו-250 סדרנים. זה קורה בתוכו. אבל אני רוצה להקריא לכם מכתב של אימא שקיבלתי לפני מספר ימים. מדובר בשלושה נערים, בני 16 ל-18, שרק רצו לעודד את הקבוצה האהובה עליהם בדרבי התל אביבי. הם יצאו ממשגב, לקחו אוטובוס לכרמיאל, משם ברכבת לתל אביב ומשם להיכל מנורה. ראו את קבוצתם מנתחת ורק רצו לעשות את הדרך חזרה. בדרך חזרה לרוע מזלם נתקלו בחבורה של אוהדי הקבוצה היריבה, לא אויבים, לא אנטיזמים, סתם חבורה של אוהדים מהם. אחד מהם ירק על הבן שלי, הוא החליט שלא לעשות דבר והמשיך לתחנת האוטובוס מבלי להתייחס, ואז נתקל בקבוצה נוספת של אוהדים, הם שלושה נערים לבד, ואוהדי הקבוצה היריבה כ10, ואוהדי הקבוצה החלו לתקוף אותם, חפטו בראש של אחד מהם בקסדת אופנוע, הכריחו את הבן שלי להוריד את החולצה שכנראה לא הייתה בצבע הנכון מבחינתם, לאחר שסרב חטף אגרופים לפנים, ולפני שהבין מה קרה הוציאו סכין לעברו. זה קרה מחוץ למגרש. אנחנו בחודש אוקטובר 22, לאחר דרבי שהתקיים בהיכל, כתבנו מכתב לאיגוד הכדורסל ולמנהלת הליגה שמבקשים לקבוע של במשחקי דרבי אוהדי מכבי לא יגיעו לדרייב אין, ואוהדי הפועל לא יגיעו למנורה, כדי למנוע אסונות. לצערנו לא זכינו לאוזן קשובה. ב-15 למאי, לאחר אירוע הדרבי הראשון שקרה ביד אליהו, כשראינו שהדבר עלול לגרום לסכנת חיים, ובשבילנו הקדושת חיים הוא מעל ומעבר, ואנחנו כבעלים לא יכולים יותר לקחת אחריות, לא אזרחית ולא פלילית, פנינו עוד הפעם, לא זכינו לתגובה. בראשון לשישי כתבנו עוד הפעם, לא זכינו לתגובה. בשלשום שלחתי עוד מכתב, לא זכיתי עדיין לתגובה. אני חושב שלפחות לשנה, שנתיים הקרובות, צריך לקרות עד שאנשים יפנימו ויבינו, למנוע אסון, שלא יהיה קהל לא מטעם הפועל בדרבי התל אביבי ולא מטעם מכבי, ואז אולי יבינו. זה פוגע בספורט, זה קובע בכל, אבל אנחנו לא יכולים לקחת אחריות. אז נמצא